לשועל אין גרביים. לשועל אין גרביים. לשועל יש בעיה. הוא פתח את הארגז ומצא רק גופייה. לשועל קר ברגליים. את גרביו עוד לא מצא. הוא ניגש אל המחסן וגילה שם, מה הוא גילה שם? חולצה. בכל מקום חיפש, על כל מדף עבר. אך מה זה בארון למעלה? עניבת פרפר. הוא לבוש עכשיו טיפ-טאפ, אך רגליו קופעות. מתחת לשטיח, מתחת לשטיח, הוא מצא את כובעו. אבל איפה הגרביים? השועל מאוד מוטרד. ציץ בשעון הקיר, הוא מצא שם רק אחד. רק אחד. רק אחד? שאל השועל. איך יצא מן הבית? פיתחו את התיבה. הנה, יש לו זוג גרביים.